חברי הכנסת זהבה גלאון ממרץ, יושבת ראש מרץ, שלום לך. שלום. ושלום גם לישראל חסון מקדימה. שלום. אני רוצה להתחיל איתך ועם הדברים שנאמרו הלילה, גם בשיחת הטלפון בין אובמה לבין ראש הממשלה, גם בהחלטה הזאת של מועצת הביטחון של האום, ולשאול אותך מה ישראל יכולה לעשות זולת, לענות לבקשה ולהפצרה הזו. יכולה פשוט גם לא לענות. ואני חושב שהיא צריכה לעשות את שיקול הדעת. אני חושב שארצות הברית העריכה את הפעילות של ג'ון קרי, שהייתה על גבול האיוולת. היא העריכה את המבצע הזה בלפחות שבועיים, לפחות שבועיים. ג'ון קרי טרף פה את הקלפים, יצר פה קואליציה מטורפת, שפתאום הקואליציה הזו זה טורקיה, קטר והחמאס, הכניס את החמאס למשפחת העמים דרך הפעילות הזו. מדינת ישראל מותר לה להגיד לא. אם היא חושבת שהיא צריכה, אני לא מקדש את זה שאנחנו צריכים להילחם. אם אפשר לעשות כל מה שאנחנו רוצים להשיג בלי להילחם, מה טוב. אבל אם אי אפשר וצריך, ישראל צריכה לפעול פי האינטרסים שלה. יש אלטרנטיבה מדינית? אני בהחלט חושבת שזה באינטרס הישראלי, מנקודת הזמן הזו, להגיע לאלטרנטיבה מדינית, כפי שמציע אותה הנשיא אובמה. יכול להיות שקרי שגע או לא שגע, אני לא יודעת. אני לא בטוחה שאני גם מקבלת את כל ההשתלחויות האלה, אבל אני חושבת שבנקודת הזמן הזו שנקלענו אליה, כשמספר ההרוגים הישראלי הוא כל כך גבוה, מספר ההרוגים הפלסטיני עולה מעל 1,000, הרס, ואין אפשרות לשני הצדדים להידבר או לנסות להגיע להבנות, צריך איזה מבוגר אחראי. עכשיו, זה הרבה מעבר למבוגר האחראי, הנשיא אובמה. מה שעומד כאן על הפרק גם זה יחסי החוץ של מדינת ישראל עם בת הברית האסטרטגית הכי גדולה שלה והכי ידידותית שלה, ואני חושבת שאסור לנו למתוח את החבל ביחסים שלנו עם ארצות הברית. את חושבת שארצות הברית נוהגת כמבוגר אחראי? יש כאלה שחושבים שארצות הברית נוהגת בחוסר הבנה מוחלט של מה שקורה בין ישראל לבין חמאס ושל מה שקורה במזרח התיכון בכלל? אני מדברת כרגע ספציפית נקודתית על המתווה שהציע הנשיא אובמה. היוזמה של הנשיא אובמה כרגע להפסקת אש שתתבסס על הבנות עמוד ענן, אבל תיתן מענה לצרכים הביטחוניים של מדינת ישראל ולפלסטינים לקיום חיים נורמליים, תוך הכנסת הרשות הפלסטינית כגורם בתוך הפתרון, אני חושבת שזה מתווה שצריך לתת מענה לאינטרסים של ישראל. אוקיי. לסוף הדיון, מה שמטריד אותי בנקודת הזמן הזו, בלי קשר לוויכוח המנהרות, האם צריך עוד שבוע, או האם יכולנו לעשות מאזן אימה בלי להיכנס ולעשות כל השאלות האלה, הן קיימות, הן על השולחן, הן אחרי זה. מה שמטריד אותי שאין אסטרטגיית יציאה מעזה לקבינט. זאת אומרת, מה שאנחנו עושים כרגע זה סוג של מבצע מתגלגל שמנמקים אותו, אני מניחה שזה בחלקו נכון, מטפלים בעוד מנהרה ועוד מנהרה, וככה עלולים לגרור אותנו, ואז הממולכדת, אנחנו יודעים את זה, ויכולים לגרור אותנו פנימה, ויש שרים בקבינט שרוצים שזה מה שיהיה, שנכבוש את עזה, ויש תוכניות, ואפשר לפרז את עזה, ואפשר לעשות 1,000 דברים, אבל זה מצריך את כיבוש עזה, ויש לזה מחיר. אני רוצה להגיד להתחלה, כל הדיון הזה באמת מתמקד בכאן ועכשיו, כי יש כאן נקודת זמן מאוד מאוד דרמטית, אבל הוא מנותק מהקונטקסט, והקונטקסט הוא כזה שאני רוצה לספר על שיחה שהייתה לי עם ראש הממשלה, ששאל אותי, הייתי אצלו ערב אחרי הכניסה הקרקעית, מה היית עושה לו הייתי יושבת על הכיסא שלי? ואמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, ואני אומרת לכם, תשמע, לא הייתי מגיעה לנקודת הזמן הזאת. הייתי מיישם את הפעימה הרביעית ומשחררת אסירים ונותנת סיכוי לממשלת הפיוס הפלסטינית שפתאום גלעד ארדן מלא אותה מהאוב אחרי שהם ריסקו אותה. ואולי אותו איום, אותו מאזן אימה, היה נשאר מבלי היכולת בכלל לעשות שימוש במנהרות, כי ישראל ידע על המנהרות, יכול להיות שלא ידע על העוצמה, יכול להיות שלא העריכה, ולכל להיות שגם אולי לא היינו שם. חברת הכנסת זהבה גלאון, תודה רבה לך. תודה.